טוב, אני חושבת שכל מי שהגיע לכאן ורואה את הסרטונים האלה, מבין שיש פה משהו גדול. אני התחלתי את הקשר שלי עם גל בכלל לפני שנה, לפני שעברנו לקליפורניה. לא דיברנו על הקורס. פשוט הוא, פנה, הוא כתב לי באחת הקבוצות שאני יכולה להתייעץ איתו על כל דבר, ופינה לעצמו את הזמן. וממש עשה איתי שיחת טלפון ארוכה על נדל"ן, על השקעות, על אוסטין, על קליפורניה. פשוט ככה, כי זה הבן אדם שהוא. וכשהבנתי שיש לו קורס, אז מיד התחלתי לבדוק את הנושא הזה. ואני ממש ממש שמחה שליאור קצת חיזר אחריי, כי היינו בתקופה של מעבר, ולא תמיד זה הסתדר. ובסוף אמרתי, אני הולכת על זה. ואני חייבת להגיד לכם שזה אחד הקורסים הכי פרקטיים והכי מעשיים שעשיתי בחיים שלי. למדתי שני תארים, אחד בכלכלה ומנהל עסקים, מה אני אגיד לכם? והשני בעיצוב פנים, שזה קצת יותר מעשי, אבל גם עדיין תמיד חסר לך עוד דברים ועוד ידע. וכאן אני מרגישה שאחרי חודשיים אתה ממש hands on על הדברים. ואומנם לא סגרתי עדיין עסקה, אבל זה אך ורק תלוי בי. כל הכלים, את כל הכלים קיבלתי מגל. הכל. הוא באמת, הוא בן אדם מדהים ומנטור בחסד עליון, והוא נותן מכל הלב. אז אני ממליצה ממש למי שמתלבט, שילך על זה בענק. באמת. גל, תודה רבה, וליאור, תודה רבה על הכל. אני מעריכה את כל העזרה. ואת כל מה שנתתם לנו, ממש תודה רבה.